נעשה עכשיו תרגול של כ-10 דקות שנועד להקל גם על הכאב הפיזי וגם על הכאב הרגשי דרך הפחתה של מתח וכלים שיסייעו לנו להרפות את הגוף. אפשר לעשות את התרגול בישיבה על הרצפה או על מזרון, ואפשר לעשות את זה גם על כיסא. אז תראי מה נוח לך. מי שיושבת על הרצפה, אני ממליצה לשים איזושהי הגבהה כרית או איזושהי סמיכה מתחת לאגן. קצת גובה לאגן יכול להקל גם על הגב, גם על הבטן וגם על הברכיים. ובואו רגע נעשה איזשהו קרקוע ונחוש את עצמות האגן במפגש עם הקרקע או הכיסא. נחוש את הרגליים על האדמה. ואפילו נזמין את פלג הגוף התחתון כמו לשקוע מטה. להתחבר לאדמה מחדש. ומתוך האגן, עם הגב, נצמח לעבר הראש, לעבר הקודקוד. ואפילו נרים את הכתפיים בכוונה למקסימום, לכיוון האוזניים, נחזיק אותן קצת ונשחרר. נעשה רק את זה כמה פעמים, להרים את הכתפיים, להחזיק את זה כמה שניות ונשחרר. בפעם האחרונה נחזיק אפילו 10 שניות אם אתן יכולות. ונשחרר לאט לאט. וכבר מתוך הפעולה הזאת, הגוף שלנו מתחיל לחוות איזושהי הרפייה. ואפשר להמשיך עם התנועה של הכתפיים בכמה מעגלים לאחור. דרך התנועה הזאת אנחנו משחררות את העומס שיושב לנו על הכתפיים, על השכמות. יופי, ובואו ניתן גם קצת תנועה לצוואר ונסתכל ימינה. ושמאלה. כשאנחנו מסובבות את הראש סביב הציר של עמוד השדרה. ועמוד השדרה ממוקם בערך מעל מרכז האגן שלנו. ואפשר גם לצייר חיוך עם הראש מצד לצד. בתוך כדי תנועה להתחיל לשים לב לנשימה. בלי לנסות לשנות אותה. רק להיות לראות אליה, לדעות לה. ונמצא את המרכז מחדש, נצמיד רגע את הסנטר פנימה, אולי נצליח להזדקף עוד קצת, ונרים את הראש מעל עמוד השדרה. נושיט את הידיים קדימה, וכמו גלים נרים אותם למעלה, ונוריד ברכות, בקצב שזה נכון ומתאים לנו עכשיו. אפשר לשים לב שהנשימה מצטרפת באופן טבעי. אנחנו לוקחות אוויר עם הרמה ומוציאות אוויר בהורדה של הידיים. הידיים עולות, האצבעות לגמרי משופרות, וכשהידיים יורדות אנחנו מלטפות קיר דמיוני, בפלקס עדין. אולי אפשר להגדיל קצת את התנועה, לעלות יותר גבוה, להרים קצת את האנרגיה. ודרך הגדלת התנועה להאריך גם את הנשימה.
ובפעם הבאה בואו נרים את הידיים לגובה שזה נוח ונשאר איתן קצת למעלה. נמשיך לנשום, לא נעצור את הנשימה ונוריד אותן דרך הצדדים, חזרה לירכיים ולאזור הברכיים. ונרים יד אחת ונתחיל להניע סביב פרק כף היד. אגרוף או כמעט אגרוף וגם לצד השני. מינימום מאמץ של הכתף ואז נעשה אגרוף, נשלח אותו קדימה ונחזיק אותו כ-10 שניות. יכול להיות שהנשימה תיפסק לכמה שניות, זה בסדר, אפשר גם להמשיך לנשום כרגיל ואז להרפות לאט לאט. ונעבור ליד השנייה. נתחיל בתנועה הזאת של פרק כף היד. תנועה חופשית, מה שכף היד רוצה לעשות. דרך התנועה של כף היד עוד מפרקים מצטרפים. אוקיי, אגרוף, לשלוח קדימה, לעשות שריר. בעיקר ביד, אבל עוד שרירים מצטרפים, להחזיק את זה כ-10 שניות. ולשחרר לאט לאט. Okay? כל תנועה כזאת שאנחנו עושות של קיבוץ והרפייה, עוזרת לשחרר את הגוף, להרפות את הגוף, להרפות את המתח. בואו נעשה את זה פעם אחרונה עם שתי ידיים. נשלח את שתי הידיים קדימה, נאגרף את שתיהן. ונחזיק את זה 10 שניות. לעשות שריר. ולשחרר לאט לאט. ברגע לעצור ולשים לב לתחושות בין הכתפיים לכפות הידיים. אולי תחושו נמלול או זרמים או יקצוצים, משהו שמשתחרר עכשיו מהגוף וזה בסדר גמור. תנו לגוף לפרק את המתח שעצור בו. וכעת הפכו את כפות הידיים על הברכיים ונתחיל לצייר מעגלים של הגב מעל האגן. בתנועה רכה, תנועה מאפשרת, בטווח התנועה שנוח לנו כרגע. ושוב אפשר לעשות את זה גם על הכיסא, גם על הכורסה. אפשר בדמיון לדמות את הספירלה והתנועה שמתגלגלת מהאגן ועד הראש. ונחליף כיוון. וגם כאן, לשים לב לנשימה שמתקיימת עם התנועה. אולי נשים לב שהיא השתלטה מתחילת התרגול, מרגע שהתיישבנו. כבר משהו קורה בגוף וגם בנפש. ונחזור אל האמצע, לא בבת אחת, בהדרגה. שוב נזדקף מעל המרכז שלנו. נחוש את האדמה, נחוש את הקרקע, וגם את הקודקוד שמתקרב עוד ועוד אל התקרה. ונושיט יד לברך נגדית כדי ליצור פיתול. יד השנייה מאחורי הגב, על הרצפה. ובעדינות, עם הנשיפה אנחנו קצת סופטות את עמוד השדרה ואולי הסחיטה תשפיע מעט על הבטן, אז נהיה בתשומת לב שזה נעים ולא יותר מדי. ובדרך חזרה, במעבר לצד השני, אנחנו בכוונה עושות הצלבה, מחליקות את היד איתה אחת ליד הקדמית, מביאות אותה לאחור, והנה אנחנו בביטול מצד השני.
ושוב, עושות את ההצלבה הזאת, יש משמעות להצלבה הזאת, אנחנו קצת מבלבלות את המוח עכשיו. בדרך הבלבול הזה אנחנו עוזרות לעצמנו לחזור לכאן ולעכשיו. ושוב, עוד פעם אחת לכל צד. נחזור אל האמצע, קצת לערבב את הידיים, לערבב את ימין ושמאל, ואפשר גם לשחרר איזה צליל או קול, צד שני, ונער את הידיים, ונער את כפות הידיים. אם בא לכם לשחרר איזושהי הנחה או פיוק, תנו לזה לצאת, ושוב לעצור. אפשר לשים יד על הבטן עכשיו, יד על הלב, להתמרכז סביב קו האמצע, לשים לב לדופק, לנשימה שממלאה את הגוף עכשיו, לחוש את הבטן, מתמלאת ומתרוקנת. אולי נוכל עכשיו להגיד איזה משהו מחבק לעצמנו ברגע הזה. משהו שאנחנו מודות עליו, מוקירות. משהו שיחמם את הלב. וגם יסייע להרפות את הגוף. ואפשר לסיים כאן, ואפשר גם לשכב כמה רגעים. נמסטה.